ברמת השרון בדקה ה-90 ברמת השרון משחק שהסתיים בביתה תיקו הבית מודדו בזו הגיע בכיוון החולצות האדומות יש שידורים חוזרים למתן שי דוד
בבאר שבע, אבל היום... על פניו עושה רושם שדבר לא ימנע מכפר סבא ורמת השרון את הזכות להצטרף לחבורה היוקרתית של ליגת העל, המועדון היוקרתי של ליגת העל בסיום העונה הזו, אבל כמובן, כמובן, ש... גם קמיקזים, גם סקרים.